בחוץ, איך מודדים התקדמות של בן אדם, קריירה, משפחה, זוגיות, רכב, בית. בתוך המחלקות, הקנה מידה של התקדמות הוא אחר לחלוטין. אחר לחלוטין, בדיוק. בעצם זה שמטופל בדיכאון, קם לשטוף פנים בבוקר, מבחינתי זה התקדמות. זה שמטופלת שומרת על קשר עין 2 דקות, זה התקדמות. אז קודם כל חשוב להניח את זה על השולחן. ורואים התקדמות כל פעם במטופל אחר, כל פעם יש לו איזושהי התקדמות אחרת, ויש גם כמובן רגרסיה ונסיגה לאחור. אבל סתם אפילו מהשבוע, מקרה טרי שמטופל, אנחנו חצי שנה קוראים לו לקבוצות, והוא לא רוצה להשתתף, לא נותן צ'אנס, מאוד התנגדותי. ובעצם הפעם האחרונה שהייתי בהתנדבות ביום רביעי, הלכתי אליו לחדר ואמרתי לו, אולי בכל מקרה תתן צ'אנס, רק היום, רק הפעם, משיחה אישית אפילו, לא חייב רגע קבוצות, והוא הסכים. ואני מבחינתי זה היה, וואו, חצי שנה של התמדה לבוא, פעם אחר פעם, לדפוק לו בדלת ולשאול אותו, אתה רוצה להצטרף? לא כל להתייאש. פעם לקבל את הלא. כן. אז זה היה משהו מאוד ככה מרגש מבחינתי.